שבוע טוב, ברוכים הבאים. פרשת כי תישא. נתחיל אותה מההתחלה. נכבד את גיא. חוגג היום יום הולדת. שיתחיל את הפסוק הראשון. כן, פרק ל', פסוק י"ב. בבקשה. כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני לפקוד אותם, ולא יהיה להם נגד לפקוד אותם. כן, כאן התורה מספרת לנו. כי תישא את ראש בני ישראל, קודם כל פירוש הפשוט. מה הפירוש הפשוט? כשאתה רוצה לספור את בני ישראל, איך תספור? כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, איך תספור אותם? ונתנו איש כופר נפשו, תנו כסף. איזה קשור? אתה רוצה לספור את האנשים, לשלם כסף? למה זה נוגע אחד לשני? בשביל מה צריך כסף? בשביל לספור אנשים, מתי בשביל לעשות מפקד אוכלוסין, צריך לשלם כסף. מה זה נוגע לכסף? תספור 1, 2, 3, תעשה א', ב', ג', למה? אבל למה צריך לתת כסף? כי פשוטו התורה אומרת, כי תישא את ראש בני ישראל, כשאתה רוצה, מה זה כי תישא? אם תספור, אם תרצה לספור, איך תספור? כל אחד ייתן כסף, כופר נפש, נתנו איש כופר נפשו, ואז לא יהיה להם נגד. אבל למה צריך לשלם כסף? כל דבר זה כסף. מה? כל דבר בעדות זה כסף. בשביל לספור אנשים צריך להגיד, כל אחד שייתן מטבע, איך היה באמת הספירה? כל אחד נתן מטבע, ספרו את המטבעות, ככה ידעו כמה אנשים יש. נו, קונץ גדול. אי אפשר לספור את האנשים בלי תספור ראשים, תספור ידיים, תספור אצבעות, יודע מה, תספור זוגות נעליים, נתחלק לשתיים, חסר מה, איך? חסרות שיטות איך לספור את עם ישראל. למה צריך לשלם בו כסף? טוב, ידוע כבר הדבר שאסור לספור את עם ישראל באחדים, לא סופרים 1, 2, 3, לא סופרים ככה כמו שסופרים, יודע מה, כבשים, זה לא הולך ככה. אז בסדר, אז אל תספור אותם ישירות. ירימו את זה. כל אחד תספור את זה. או יגידו לך, היום איך עושים מפקד אוכלוסין? היום רוצים לדעת, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה רוצה לדעת כמה אזרחים ישראלים יש במדינה. איך יודעים? איך יודעים? יש רישומים. כמה נולדים, להבדיל כמה נפטרים, בעיה לספור, שזה צריך לשלם כסף. מה העניין הזה של הכסף? יש כאן ספורנו. הספורנו כותב משפט עמוק מאוד מאוד. אני אקרא את המשפט שהוא כותב ונסביר אותו. אומר הספורנו, כי הכרת המניין באישי האדם הוא מצד ההשתנות הקורה באישיו מהוויה והפסד. אומר כי הכרת המניין באישי האדם הוא מצד ההשתנות הקורה באישיו מהוויה והפסד. אומר, הכוונה היא כזה. מתי אתה סופר בני אדם? מתי אתה לספור? מתי אתה רוצה לדעת את המספר המדויק? כשיש שינוי. או למשל, מתי עושים ספירת מלאי בחנות? מתי עושים ספירת מלאי בחנות? פעם בשנה. פעם בשנה. מה השתנה פתאום? נגמרת שנה. אתה רוצה להתפטר מהסחורה, אתה רוצה להביא סחורה חדשה, אתה רוצה לדעת כמה יש? כמה מכרת? אתה בהפסד, אתה ברווח, יש ארצי פעם איזה יהודי. אומר, תשמע, אנחנו מוכרים. אומר, בסוף השנה הבאה, חשבון, בואו, אתם בהפסדים. מה ההפסדים? אנחנו מוכרים לי סוף. אומר, כן, אבל תראה איזה הפסדים יש לך. מה זה יכול להיות? אני כל הזמן עובד. כל הזמן מוכר, ואני בהפסדים, אז זה יכול להיות. כן, שאתה סופר. אתה רואה, נכון מכרת, אבל תראה כמה נכנס, כמה יצא. אתה בהפסד, שאתה עושים ספירה. שדעת איפה אתה אוחז. לא רק זה. הספירה, אדם סופר כשיש שינוי. מה זה נקרא שינוי? למשל דוגמה, חלילה וחס, מתים הרבה אנשים. אז אתה רוצה לדעת רגע, אז כמה נשארו? כמו שהיה הרבה פעמים. גם בתורה אנחנו אומרים, אחרי שהיה מגפה, או אחרי שהיה חטא של קורח, או אחרי שהיה כל מיני דברים שאנשים מתו בכמויות, אז הוא אומר, רגע, בואו נספור כמה נשאר. שנדע, או להבדיל, נגיד, יש פתאום איזה ילודה גדולה מאוד, מלא ילדים נולדים, הרבה משפחות מולידים ילדים, אז רוצים לדעת, אז כמה יש? אחרי שנולדו הרבה, אז כמה אנחנו עכשיו? למה זה? כי יש שינוי. זאת אומרת, הספירה באה תמיד אחרי השתנות. אחרי שיש שינוי, מתחילים לספור. למה? כי השינוי הוא סיבה
למספר. גם היום זה ככה. אדם נגיד, יש לו כסף. יש לו כסף בכיס. יש אדם בכיס, נגיד 1,000 שקל. דוגמה. הוא כל שניה רוצה לספור. מתי הוא סופר? נגיד הוא נכנס לחנות, קנה עוד חנות, עוד פעם קנה. נכנס עוד חנות, עוד פעם קנה. הוציא כסף. פתאום אני יודע, כמה נשאר לי? אני לא יודע כמה נשאר. אז הוא מכניס את היד, בודק, כמה נשאר? או למשל דוגמה, אדם הלך להגיד, לאסוף כסף. קיבל מזה, קיבל מאור, וכל מה שהוא מקבל שם בכיס, הוא לא סופר כל הזמן. אבל אחרי איזה זמן הוא רגע, אז כמה יש לי עכשיו? וזה נתן. אז כמה יש? אז הוא מוציא, סופר לדעת כמה יש. נכון או לא? מתי אדם סופר? שיש שינוי. זה אומר הספורט. זה הכוונה שלו. כי הכרת המניין באישי האדם הוא מצד ההשתנות הקורה באישיו, מהוויה ומהפסד. זה הפירוש. או שמצטבר לך יותר, או שיורד לך יותר. אז אתה צריך לדעת איפה אני אוחז. כמה עלה, כמה ירד, כמה יש לי יותר, כמה יש לי פחות. אז אדם סופר. כשיש שינוי. גם כמו שאני אומר, למשל דוגמה, אדם רוצה לדעת כמה הוא שוקל. אנשים, כמה אני שוקל. אם אדם פחות או יותר שומע אותו משקל, הוא כל הזמן נשקל לדעת כמה הוא שוקל? לא. וכשאדם חושב, וואי, נראה לי עליתי הרבה. הוא מיד עולה למשקל. למה? לדעת, או כמה עליתי. כי יש שינוי. או אדם עושה דיאטה, יורד. הוא מרגיש שהוא יורד, אבל לא יודע כמה. כשהוא מרגיש שהוא יש שינוי, עולה למשקל. בוא נראה איך השתנה עכשיו. איפה אני עכשיו אוחז בשינוי? כלומר, המספר תמיד בא, הספירה, תמיד באה כשיש השתנות. כשיש שינוי, אתה רוצה לדעת כמה. שוקל, הוא סופר, או למשל הגיל. מתי אדם סופר את הגיל שלו? במולדת גיא. מתי אדם סופר, אני צריך להגיד לך מזל טוב. כן, מזל טוב, במולדת. מתי סופרים את הגיל? שיש שינוי. שנה עוברת, שנה מסתיימת, אדם עושה יום הולדת, גיל חדש, ותשמע, עכשיו אני בן, ככה וככה. למה? השינוי, כשיש שינוי סופרים. כשאין שינוי, במהלך השנה, אדם לא אומר, אתה יודע, אני בן ככה וככה. בסדר, זה נשאר אותו דבר. זה לא השתנה. כל עוד שזה לא השתנה, זה לא מעניין. מתי זה מתחיל לעניין? מתי אתה מתחיל לספור? כשיש שינוי. כל דבר בחיים, אתה סופר כשיש שינוי. זאת אומרת, כיוון שהמספר של עם ישראל משתנה, בגלל שאנשים מתים. ולמה אנשים מתים? בגלל העוונות שלהם. לכן אמר שאתה רוצה לספור, שלם כסף. אין מיטה בלא עוון. אם אין מיטה בלא עוון, אז אדם מת בגלל העוונות שלו. אם יש לך עוונות, לך תפדה אותם בכסף. לכן אמר ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם. זה גם הסיבה. למה העשיר לא ירבה והאדם לא ימעיט? למה? העשיר יש לו כסף, שייתן, אני אין לו. לא, עבירה, אין הבדל במחיר של העבירה אם עשה אותה עשיר, אם עשה אותה עני. עבירה זה עבירה, זה לא משנה מי עושה אותה. עבירה זה חטא. כל חטא צריך כפרה. לכן זה לא משנה מי עשה אותה, אם זה עשיר או עני. לכן העשיר לא ירבה, האדם לא ימעיט. ומה אני פה רוצה ללמד? יש הרבה דברים שאדם יכול לחבר בכסף. הרבה דברים. למשל דוגמה, ספר דניאל. אגב, המקור לזה בספר דניאל. בספר דניאל כתוב שכאשר נבוכדנצר התחיל לדאוג, אומר, עשיתי עבירות, החרבתי בית המקדש, מה יהיה איתי וכל מה שהוא ראה. אז הוא בא לדניאל. הוא אומר, מה אני עושה עכשיו? בבעיה. הוא אומר, מה יהיה? עשיתי כאלה דברים חמורים, הרגתי את עם ישראל, כל כך הרבה נחלים של דם, ששפכתי. מה יהיה איתי? אולי בלחץ. מה אמר דניאל? חכמינו צעקו עליו. בשביל מה אתה אומר לו כזה דבר? הוא גילה לו את הטיפ. מה הוא אמר לו? וחטאך בצדקה פרוק. חטאך. כוונה החטאים של הספר דניאל כתוב בארמית. וחטאך, כוונה החטאים שלך,
בצדקה פירוק, אתה תפדה אותם על ידי נתינת צדקה, על ידי כסף. חיים צעקו עליו, שמה אתה מדבר לו כאלה דברים? שישאר עם העבירות שלו. שישאר, שלא יתקפל לו, אז יהיה גיהנום עמוק. בשביל מה אתה מגלה לו? האמת שבאמת ככה הוא עשה. אחרי שדניאל גילה לו את הסוד הזה, אז הוא לקח את עצמו בידיים, אבל ניתן צדקה, אבל אני לא מסוגל, אני קמצן. לא יכול לתת צדקה. אמר נבוכדנצר לדניאל, אין בעיה, לך לאוצרות שלי, קח כסף כמה שאתה רוצה, ואל תגיד לי כמה לקחת. כי אם אני יודע כמה לקחת, יהיה לי התנגדות. אני לא יכול לתת. תיקח ותחלק ותעזוב אותי, אל תגיד לי בכלל כמה לקחת. תיקח ותלך. וככה דניאל החיה כל העניים שהיו בבבל אחרי חורבן בית ראשון. והכסף הזה של נבוכדנצר, וזה עמד לו לזכות. למה? הוא פדה את החטאים שלו על ידי צדקה. גם לגוי דמוי? גם היום, כן. גם היום יש כל מיני חטאים. שאדם, כן, יכול צריך מיליונים. להמיר אותם על צדקה, לא כל דבר. לא כל דבר. למשל דוגמה. אדם נגיד, נפל לו התפילין מהיק. מה עושים? מה עושים? אדם נפלו לו התפילין מהיק. אז תלוי. לא מזמן בא פה מחוץ שעשה לו במצווה לזמן. בדיוק עכשיו בא לי לפני שבועיים. אז ילד עשה לו מצווה לזמן. אומר לי, בא בלחץ, בוכה, מה קרה? אומר שהוא שם את התפילין, צריך לשים לתיק, אז מהספסל נפל לו לרצפה. והוא לא רגוע, מה עושים? אולי תפילין פסולות, אולי מה? לא יודע מה לעשות. שהרבה אנשים נכנסים ללחץ, שנופלת להם במזוזה. מכירים את זה? נפלה לי המזוזה. מה זה אומר? מה זה אומר? שלא חיברת את הטוב למשקוף. זה מה שזה אומר. תדביק את הטוב ולא תיפול. מה זה אומר? סימן שהיא פסולה. לא. תחבר אותה כמו שתהליך, היא לא תיפול. אבל אם התפילין אפילו, בעיה לא פשוטה. אז הנה, אז במקרה שלו, זה נפל בתוך הנרתיק, וזה היה בתוך כיסוי, וזה נפל ככה מגובה נמוך, זה לא נפל מגובה 10 טפחים. אז אמרתי, לא תן כמה זה לצדקה. לא צריך צום. מי אמר לצום? לא צריך לצום. נפילה כזאת קטנה, ביקש שזה בתוך הנרתיק, אנחנו לא מחמירים כל כך. וגם אם זה נפל מגובה יותר גבוה, בתוך הנרתיק. וזה אפילו נגיד בלי הנרתיק. או אפילו מקרים שכתוב בהלכה שצריך לצום, היום לא צמים. פודים את זה בכסף. עושים חשבון. כמה שווה האוכל שלך ביום? רגיל. כמה אתה אוכל ביום? אתה לא אוכל כזה הרבה. אתה אוכל אוכלת בוקר. מה אתה אוכל בבוקר? סנדוויץ', כוס קפה. מה אתה אוכל? זה אשל, זה לבן. כמה זה עולה ביחד? אתה אוכל גם צהריים. מה אתה אוכל בצהריים? זה לב העוף, קצת אורז, תפוחי אדמה. תעשה חשבון, כמה זה עולה? זה לא כזה הרבה. אדם מחשבן כמה הוא אוכל ביום מבחינה כספית. זה לא כזה, זה לא מנה במסעדה. לא כמה עולה הסנדוויץ' הזה במסעדה. כמה עולה הסנדוויץ' שאתה מכין? כמה עולה מורסה לחם? כמה עולה זה? כמה עולה העוף שאתה אוכל בצהריים? כמה עולה האורז שם? כמה עולה הגז שבישלת? אתה תחבר את הכל. כמה תגיע? לא סכום כזה אגדי. תן את זה לצדקה, וזה כאילו במקום הצום. יש צומות, אין מה לעשות, חייבים לצום אותם. חיילה וחס, אם נפל ספר תורה, זה חמור מאוד. נפל ספר תורה, זה כל הקהל, זה כבר סיפור ארוך. או יש צומות, יש נגיד תענית אסתר, קוראים לפורים. תענית אסתר, או יש אחד, תשעה באב, או יום כיפור. אדם לא יכול להגיד, טוב, עזוב, אני לא יכול לצום, קח כסף. כמה אתה רוצה? 100, 200? קח 500 שקל, אני לא צם. יש דבר כזה. למה לא? אם הוא ייתן 1,000. יש דברים שאי אפשר לבדות אותם בכסף. אבל יש דברים שאתה יכול לבדות אותם בכסף. לכן אני אומר, אדם צריך לדעת שהפדיון הטוב ביותר, הכפרה הטובה ביותר, התשלום הטוב ביותר על העבירות שהוא עושה, זה תשובה. תשובה. עזוב כסף. פה כופר נפש כתוב. למה? כי השינוי הזה בעם נובע מסיבות קשות של עוונות ושל מוות. אבל העבירות שאתה עושה ביום יום, הפתרון להם, התשלום עליהם, זה לא כסף, זה תשובה. שהאדם יתפוס את עצמו בידיים ויגיד ריבונו של עולם, מה שהייתי עד היום, אני לא ממשיך הלאה.
איך שהתנהגתי עד היום, אני משתנה. מה שהתנהגתי ככה, ודיברתי ככה, ואכלתי ככה, והסתכלתי, עזוב, אני עכשיו משהו אחר. אני משהו אחר לגמרי, זהו, גמרנו. אני לא אותו אחד כמו שהייתי. לא כמו שהייתי, אני משהו אחר. אני משתנה. אני מקבל על עצמי להשתנות. התשובה הזאת, שאדם משנה את עצמו, שאדם משנה את המעשים שלו, כבר הופכת אותו מרשע לצדיק. תמיד אני אוהב לצטט את הרמב"ם, שכותב הרמב"ם בהלכות תשובה. אדם כל עוד שהוא חוטא, הוא בא להתפלל, הוא נקרא משוקץ, הוא נקרא מאוס, לפעמים נקרא אפילו מנודה כלפי הקדוש ברוך הוא. אתה עושה חטאים, ואתה בא לבקש, תן לי פרנסה, תן לי בריאות, תן לי זה, תן לי זה, תן לי זה. ויש ביטוי ברמב"ם חמור. הוא אומר, כשהוא מתפלל, טורפים תפילתו בפניו, כאילו סוג של תורקים לו את הדלת בפרצוף, בעברית פשוטה, תורקים לו את הדלת בפרצוף. לך אתה בתפילות שלך, אתה בא להתפלל, פושע, מה אתה מתפלל? עד דקה, עד דקה. אומר אבל שאדם חזר בתשובה, וקיבל על עצמו להשתנות, וקיבל על עצמו לא לחזור למעשים שהוא עושה, ואתמול היה משוקץ, מנודה, שנוא, זה. היום, אהוב, נחמד, רצוי, אומר הוא עוד לא בא להתפלל, מצפים לתפילה שלו. שמעתם? אתמול זרקו לו את התפילה, ככה. אומר היום, חכים, נו, מתי כבר בוא להתפלל? נו, מה הוא צריך? נו, מה הוא יבקש? רק שיבקש. לכן אם אדם רוצה שתפילתו תתקבל, לפני שיחס התפילה, שיעשה תשובה. דקה אחת. יש כאלה רבנים, לפני שעושים חופה, תופסים את העדים בצד. מי זה העדים? מי זה העדים? לוקחים שתי עדים שהעידו על החופה שהחתמו על הטובה, לוקחים אנשים שהם לא קרובי משפחה, בודקים שהם לא קרובים של החתן, שהם לא קרובים של הכלה, שהם לא קרובים ביניהם, נכון? ובודקים פחות או יותר שהם אנשים מירי שמיים, מחלל שבת. הוא לא יכול להיות עד. ולפעמים זה בעיה גדולה, מגיע הרב לקדש, זוג. הוא לא מוצא שום עד. אדם שם חי לשבת או מה. יש מצבים, זה לא נעים. הרב הולך למטבח. שהולך מהמטבח אתה משגיח קשות. ותעשי אותו בבולת, תראה גם בחופה. תהיה, אני ואתה נהיה עדים. ומה, לא מצאת בכל האורחים, 200, 300, 500 אורחים. אחד לא מצאת, אתה שולף אותו מהמטבח. צערנו, יש חתונות כאלה. הרב לא יכול לקרות שם אף אחד, זה מחלל שבת, זה נוסע, זה בעיה, אז הוא הולך מוציא את המשגיח. אבל יש רבנים כאלה, לפני החופה, תופס את העדים בצד, בא להם, תעשו תשובה. תעשו תשובה, נפגעים, למה לא בסדר? ולא, אם חיילה וחס יש בכלל איזה עבירות, שלא תהיה פסול לעדות. אז תעשה תשובה, בצד, תעשה וידוי, תקבל על עצמך. אני אומר, אם נעזוב עכשיו חופה, בואו נעשה את זה לפני שנכנסים לתפילה. לפני שאדם נכנס לתפילה, יראה רגע בתשובה, יגיד אני מקבל על עצמי להשתנות, אני מקבל על עצמי להשתפר, אני מקבל על עצמי להיות צדיק. זה שאתה כבר מקבל את זה על עצמך, אתה ברגע אחד הופך את עצמך מרשע לצדיק, והתפילה שלך מתקבלת. כאדם ידע שכל דבר יש לו כופר, יש לו תשלום, אבל לא כל דבר בכסף. היום העולם חושב שכל דבר אפשר לקנות בכסף. זה אולי נכון בעולם הזה. אתה יכול לקנות הכל בכסף. בית תקנה בכסף, יש משרות שלו עלינו שאתה יכול לקנות אותם בכסף, עם שוחד, עם פה, כסף מדבר בעולם הזה. אבל אצל הקדוש ברוך הוא לא כל דבר בכסף. נכון פה, אומר כופר נפש, נכון? אבל התשלום הטוב ביותר של האדם על העבירות שעושה, שיחזור בתשובה, שיקבל על עצמו להשתנות, שיקבל על עצמו להשתפר. זה שאדם מקבל את זה על עצמו, ברגע אחד הופך את עצמו מקצה לקצה. בואו נעבור לפסוק הבא. פרק למד, פסוק י"ט. זה העניין של הקיר. בואו נקרא י"ח. נקרא נצא. ועשתה כיור נחושת וחלון נחושת לרוחצה ונתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח ונתת שם מים. עוד אחד.
ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ורגליהם. כן. מה זה הכיור הזה? חושך. בכניסה לבית המקדש עמד כיור. מה זה הכיור? זה לא כמו כיור שלנו היום. זה היה כמו מין דוד כזה גדול של מים. נגיד, אתם מכירים את המי חם של שבת. זה דוד גדול של מים, יש לו ברז אחד. בכיור של בית המקדש היו כמה וכמה ברזים. אגב, מישהו יודע מה המספר המינימלי של ברזים שחייב להיות בכיור? 2, 4. מי אמר 4? יפה מאוד, מאיפה אתה יודע? ניחוש. סתם אמרת 4? שתהיה מה שאני אגיד לך. הוא הלך לבעל המקדש. לא, באמת לא. 4 זה המינימום, למה? שבעל הטורים אומר את זה. בעל הטורים אומר, נכון? מה המקור של זה? אומר הבעל הטורים, כתוב המילה לרוחצה. ונתת שם מים לרוחצה. אומר המילה לרוחצה, מופיע 4 פעמים במקרא. אז לכן, המינימום של הכיור שיהיו בו 4 ברזים כאלה. טוב, בבית המקדש עשו הרבה יותר. מי שקצת למד משניות, עשו הרבה יותר כיורים, הרבה יותר, ברזים, כדי שיותר כהנים יוכלו להיכנס, ליטול ידיים. איך היו נכנסים למקדש? לפני שנכנסים, ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם. מה זה ידיהם ורגליהם? במשכן, במקדש היו עובדים, ניצן בלי נעליים, יחפים, נכון? יחפים. לכן לפני שנכנסים למקדש, יד ימין מניחים על רגל ימין ורוחצים, נוטלים. יד שמאל על רגל שמאל ונוטלים. זה נקרא, רחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם. מנשה זה חוץ מהמקווה. זה לא קשור למקווה, זה חוץ ממקווה. בלי מקווה אסור להיכנס למקדש, זה פשוט. אבל חוץ מהמקווה, כל פעם לפני שנכנסים למקדש, צריכים לרחוץ ידיים ורגליים. טוב, למה דווקא ידיים ורגליים? מה יש לה? למה לא אולי את הראש? אולי, אני יודע מה, אולי רק יד ימין, או אולי רק ידיים, מה זה ידיים ורגליים? למה דווקא? זה שזה הרבה פירושים. גם הרמב"ן מביא כמה וכמה דרכים, והוא מביא דרך אחת שהוא קורא לה דרך האמת. מה זה דרך האמת? למה הדרכים אחרות זה שקר? מה דרך האמת? כל מקום שכותב הרמב"ן דרך האמת, או אם תראו לפעמים בספרים חכמי האמת, או תראו לפעמים תורת האמת, הכוונה תורת הסוד, תורת הנסתר, תורת הקבלה. מה תורת הקבלה? הרגליים והידיים זה למעשה הקצוות של הגוף. הרגליים, ברור, זה הסוף, זה המקום הכי נמוך. אומר הראש, זה המקום הכי גבוה. הגוף של האדם מתחיל בראש ונגמר ברגליים. אומר, אין מעל הראש כלום. זה הכי גבוה. גם אין מתחת הרגליים כלום. הרגליים זה הכי נמוך. אומר הרמב"ן, אבל את הידיים אתה יכול להרים מעל הראש. אז יוצא שהמקום הכי גבוה בגוף זה הידיים. זה קצות, זה כפות הידיים. לכן אומר הרמב"ן, בכדי לשמור את כל הגוף בקדושה, צריך ליטול את הידיים שהם קצה אחד, ואת הרגליים שהם הקצה השני. ואתה כאילו סוגר. זה סוג של סגירה רוחנית בקדושה. קצה אחד למעלה זה הידיים, קצה השני למטה זה הרגליים, תפס את הכל בקדושה, הכל סגור. אומר זה לא רק זה. יש לאדם עוד איברים שבולטים החוצה מהגוף. הידיים הכי גבוהות, אמת. הרגליים הכי נמוכות, נכון. אומר, יש לאדם עוד 2 איברים שבולטים החוצה. הלשון. יכולה לצאת החוצה. שמור עליה. שמור עליה בקדושה. וגם הברית של הגבר יהיו בולטת החוצה. שמור עליה בקדושה. שמור עליה בקדושה. כי זה המסגרת של הגוף של האדם. ברגע שהאדם סוגר את כל המקומות האלה עם קדושה, כל הגוף שלו קדוש. ולכן, לפני שכהנים נכנסים לעבוד בבית המקדש, ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם. זה הסגירה הרוחנית בקדושה. אגב,
אין חובה לעשות את זה דווקא בכיור. זה לא חייב להיות דרך הכיור. הכיור זה היה מה שנקרא ההכשר מצווה, ההזמנה למצווה, זה היה כלי שעמד שם בשביל הצורך הזה. אבל אפשר גם ליטול ידיים ורגליים גם בלי כיור. הראיה, כהן הגדול ביום הכיפורים היה גם מוחץ ידיו ורגליו, לא מהכיור. מאיפה? קיטון של זהב. היו מביאים לו איזה מין ספק גדול מזהב, מזה הוא נותן ידיים ורגליים. לא בכיור? לא בכיור, לא חייב. הכיור זה רק, זה נקרא בלשון הלמדנית, איך היא תמצא. כוונה, זה יכול להיות בשם, זה יכול להיות גם דרך אחרת. אבל בלי רחיצת ידיים ורגליים, לא נכנסים למקדש. מה רוצה להגיד? אדם חייב. אגב, יש כאלה, גם בישיבות, גם בישיבות ספרדיות, חסידים בכלל מקפידים על זה, שלא נכנסים לתפילה בלי ליטול ידיים. בשביל זה כל בית כנסת, בכניסה יש כיור ויש ספר. אנחנו לא כך מקפידים על זה, אבל בעולם ייכנס לתפילה, מעלים ספר, פעם אחת יד ימין, פעם אחת יד שמאל, מספיק. לא צריך 3 פעמים כל יד. אבל יש בזה עניין. למה? נכנס לתפילה. תתכונן. נקרא עיקרון, נקרא אלוקיך ישראל. אני כבר לא מדבר על אלה שלפני התפילה הולכים למקווה. זה בכלל. הוא לא יכול להתפלל אם הוא לא טבע למקווה. בסדר. עוד יותר חמור. זה בחסידות לא מבטרים. מקווה בבוקר לפני התפילה. בלי זה אתה לא חסיד. אם אתה לא תומל כל יום במקווה, בלי זה אתה לא חסיד. של שום חסידות, לא משנה איזה חסידות. כל החסידויות, בלי אתה לא תומל בבוקר במקווה, אתה לא חסיד. אתה אולי צדיק, אתה אולי למדן, אתה אולי לא, החסיד אתה לא. זה היום מקובל. אבל בעולם הישיבות היו מאוד מדקדקים, לפחות איתו על ידיים. ולמה זה, נכון? ולמה זה הדבר הזה? שאדם יקדש את עצמו, יסגור את עצמו בקדושה. אבל לפני שאנחנו מדברים על מקווה ועל נטילת ידיים לפני תפילה, כל מיני דקדוקים כאלה, אדם צריך לבדוק את עצמו טוב טוב, שהוא לא מכניס טומאה לראש, שהוא לא מכניס טומאה לעצמו. היום לצערנו הרב הדבר הזה היום מאוד. היום כל מכשיר טלפון שאתה מחזיק, כל מכשיר טלפון שאתה מחזיק, ים של תינופת בפנים, ים. יש לך שם אינטרנט, יש לך שם, לך תדע איך אתה מגיע. זה היום יש התעוררות גדולה מאוד, יש התעוררות גדולה מאוד, לעבור לטלפונים שהם כשרים. כשרים. זה להגיד, יש טלפונים כאלה באמת, כבר שנים, שום דבר, רק שיחות בלבד, לא אס-אם-אסים, רק שיחות בלבד. אתה לא יכול, קשה לך, אתה צריך כל מיני אפליקציות למיניהם, אתה צריך, היום אתה לא יכול לסדר בלי ווייז, בסדר? או אתה לא יכול לסדר בלי כל מיני אפליקציות, בסדר גמור, קח טלפון, מוגן, מוגן. יש היום טלפון כשר, שזה רק עם השיחות, ויש טלפון היום מאושר, לא חותמת, מאושר. מה מאושר? אין אינטרנט. אני גם עכשיו, לא יודע שתגיד, אני גם עכשיו קניתי לעצמי כזה דבר. מה יש? אתה לא צריך, אין לך אינטרנט, שום אינטרנט. מה כן? יש אפליקציות שאתה יכול להוריד אותן, להשתמש בהן, שהן, אין בהן אפליקציות של הבנק, של דמה, של כל מיני דברים אחרים, אבל לא כל העולם בכף ידך, לא, לא, לא. ואני לא מדבר מה אנשים אנשים הביתה. בזמנו היה התעוררות גדולה של בית חרדי, לא יהיה טלוויזיה, לא יהיה טלוויזיה, חס ושלום. היום יש מחשב. חרדים הם... יותר גרוע. כן. יש מחשב. הרבה יותר גרוע מטלוויזיה. כל הערוצים שבעולם, מכל העולם, כל טיפש וכל טמא וכל אדם נבזה שרוצה לעלות משהו, מעלה, ואתה אצלך, אתה רואה את הכל. מי שלא חייב להכניס את הזבל הזה הביתה, זבל, אני אומר זה, אין מילה אחרת. מי שלא חייב להכניס את הטומאה הזאת, שלא יכניס, בשביל מה אתה צריך? בשביל מה? מה אתה צריך את זה? אז אומרים לך, תשמע, בשביל העבודה, בשביל לשלוח מיילים, בשביל פה, בשביל שם. גם לזה יש פתרון. גם לזה יש פתרון.
ויש פתרונות טובים. אבל שאדם לא יגיד, לא, זה בסדר, שום בסדר, שום בסדר. לא תספר כאן סיפורים על בתים שנהרסו, על משפחות שפרקו, אנשים שהתדרדרו, ומה לא, ומה לא. וילדים שירדו מהדרך. בשביל מה? בשביל או המכשיר הקטן הזה ביד, או בבית, ועכשיו לך תתפוס. ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם. לפני שרצים למקדש תרחוץ, תתנקה, תטהר, ידיהם קצה אחד, רגליהם קצה אחר, שאתה תהיה מכל הצדדים שמור, שמור. לא לדבר על המחשבה, מחשבה, לפעמים אדם מטמא המחשבה שלו, חושב כל מיני שטויות, או מסתכל, את העיניים שלו, מסתכל כל מיני שטויות. למה? אדם צריך לשמור את עצמו בקדושה. לשמור את עצמו, זה מה שנקרא, ורחצו ידיהם ורגליהם, מקצה לקצה, שאתה סגור בקדושה, סוגר את עצמך, לא רוצה תומה, לא רוצה דברים כאלה, לא רוצה, אני רוצה להיות סגור בתוך הקדושה של עצמי, לא רוצה לפתוח את עצמי למקומות שלא צריך אותם. כאן אדם מאוד צריך לשמור את עצמו דברים עליו. ידיהם ורגליהם, מקצה לקצה. בואו נתקדם. פרק ל' פסוק ל"ז. כן, עידן, בבקשה. תעשו את אשר תעשה במתכונתה, לא תעשו לכם קודש תהיה לך להאמין. כן, הקטורת, יש לנו בפרשה את העניין של הקטורת. מה זה הקטורת? אתם קוראים את זה כל יום בתפילה כמה פעמים. 11 סממנים היו בה. צורי, הציפורת, התלבנה, לבונה, זה, 11 סממנים. הדק היטב הדק, שחקו אותם, קדשו אותם במכתשת, 368 מנים, כל מה שאתם קוראים. התורה מזהירה. הקטורת הזאת, יש לה ריח, נפלא ביותר. איזה ריח נפלא. אומרת התורה, והקטורת אשר תעשה, הקטורת הזאת שאמרתי לך, במתכונתה, כוונה, באותו מתכונת, לא תעשו לכם. לא לעשות את זה. למה? מה יש? רוצה בבית לעשות ריח טוב, למה לא? יש כל מיני נפיצי ריח. זולים, פשוטים, אני רוצה לעשות משהו איכותי. למה לא? ואוי ואבוי לכם תעשה את זה. מה יש? איש אשר יעשה כמוה להריח בה, ונחרט מעמיו. אברהם, מה העונש של מי שעושה קטורת לעצמו? כרת. זה כמו חמץ של פסח. מה עשיתי? לקחתי צורית, ציפורת, חמלה לבונה, קטשתי אותה באותה מידה, לפי אותו משקלים, והרבבתי, מה קרה? חייב כרת. זה כמו נרתים מידה, זה כמו לאכול חמץ של פסח, זה כמו לאכול בכיפור. מה קרה? זה רק קטורת, זה תתריח. מה רציתי שיהיה נעים בבית? מה כזה חומרה פה? מה העניין? לא ראיתי הסבר על הנושא הזה. אבל זה באמת דבר שמאוד הטריד מה שנקרא את דעתי. ואז חשבתי דבר כזה. לעניות דעתי אני אומר את זה. זה לא דבר שאתה כתוב בשום מקום. כאן הדברים ברבון מובן. הקטורת מורכבת מ-11 סממנים. כל סממן נותן את הגוון של הריח שלו. נכון? אתה קונה נגיד ריח לימון. זה לימון. אתה קונה ריח, לבנדר. אז זה ריח לבנדר. תלב אותם. מה יהיה? לימורנדר. זה יהיה משהו כזה, כן. בלנדר. זה יהיה משהו ככה מעובב. תשים שם עוד דבר שיש לו ריח טוב, קח איזה בוסם, אני יודע מה. טוב, תערבב אותו שם גם כן, אבל זה נהיה סלט. אתה מריח הריח הוא לא מוגדר, הוא חזק. כי כל הדברים שמורכבים בפנים, יש להם ריח עוצמתי. אז זה מפיץ, אבל הריח הוא לא קשה לך להכיר אותו. תוך הקטורת הייתה גם החלבנה. החלבנה, הריח שלה הוא ריח רע. זה לא ריח טוב. הצורי, ריח טוב. ציפורת, ציפורת. ריח טוב, אחים עליהם מוצאי שבת. החלבנה, ריח רע. למה הכניסו אותה בפנים? ריח רע, בשביל מה להכניס ריח רע בפנים? חז"ל אומרים, זה בא לרמז על מי? על רשעים. זה בא לרמז על הרשעים. שבעם ישראל יש כל הסוגים. יש כל המינים. יש כל הטיפוסים. יש צדיקים, יש בינונים, יש רשעים. כולם ביחד.
מערבבים את כולם ביחד. כשמערבבים את כולם ביחד, אז זה נותן ריח טוב. כמו שבארבעת המינים. יש לך לימור, יש לך את האתרוג, שהוא מסמל את הצדיקים. יש לך לולב, מסמל את הלמדנים. יש לך את האתרוג, את הדסים, שזה מסמל את עושי המצוות והחסדים, והערבה. לא ריח ולא טעם. מי מסמל את הערבה? לא רשעים, אבל שאתה אוגד אותם ביחד, אז הם מתחברים. אתה עובד בהם את הקדוש ברוך הוא ביחד. לכן, גם בתוך הקטורת, הכניסו את מי? את החלבנה. אבל, החלבנה, יש לה ריח. יש לה ריח, ריח רע. מה זה הדבר הזה? שאתה מערבב דברים עם ריח טוב, יחד עם דברים שיש להם ריח רע. מה הריח שמתקבל ביחד? ריח טוב, אבל ריח טוב שמופץ, שמתפזר. יש דברים שיש להם ריח, אבל הוא רק עם בפנים. למשל דוגמה, קח לימון. לימון יש ריח מצוין, אבל צריך לגרד אותו בשביל להריח. אם זה יימצא, נגיד יש לך לימון בחדר, האם כל החדר מריח מלימון? לא. למה לא? כי הלימון הוא ריח טוב, הוא לא מפיץ את הריח. יש דברים שהריח שלהם מופץ, ויש דברים שהריח שלהם הוא סגור בפנים. יש ריח, אבל הריח הוא בפנים, הוא לא מתפזר, הוא לא מופץ החוץ. החלבנה היא מפיצה ריח רע. כשאתה מערבב את כל המינים הללו יחד עם החלבנה, החלבנה כמו תותח שיורד הפגז. מה זה תותח? תותח הוא מזיק. מה זה תותח? מה זה? מה זה? רובה, אקדח, תירה עד מחר. זה רק אוויר. שים כדור בפנים, שים פגז בתוך התותח, או, אז הוא עף, ואז זה יכול להיות נזק. הפגז הוא רק מעיף, התותח רק מעיף את מה שאתה שם בפנים. הפגז הוא זה שעושה את הנזק. הרובה הוא רק מעיף, הוא רק ההדף, הוא רק הלחץ האוויר, הוא רק שזה לא עובד. אבל מה מזיק? הכדור שבפנים. אם תירה במישהו באקדח בלי כדורים, הוא ימות. יקרה לו משהו? לא, אולי איזה פוף כזה יעוף עליו, לא יודע מה יקרה. לא מבין לזה, זה כלום, אולי גם זה לא. למה? זה שום דבר, זה רק הדף קטן. זה עושה החלבנה. החלבנה הוא מפיץ את הריח. הוא לעצמו מפיץ ריח רע. אבל כשאתה מערבב אותו יחד עם המינים האחרים, הוא מפיץ את הריח הטוב. לכן הקטורת, הריח שלה מתפזר, מאוד מתפזר. דווקא בזכות מי? דווקא בזכות החלבנה, שהריח שלה לא טוב. היא המפיצה את הריח של כל הדברים הטובים בערבוביה ביחד. מה אני רוצה פה להגיד? בעם ישראל, כמו שאמרנו קודם, יש אנשים דברים לצורי, לציפורן, ויש כאלה שדברים לחלבנה, אין מה לעשות. זה הפסיפס של עם ישראל. עם ישראל מורכב מפסיפס, חלקים. אלה שומעים מאוד, אלה לומדים מאוד, אלה טובלים במקווה כל בוקר, אלה רשעים, יש הכל. זה הפסיפס שמחבר את כל העם, אין מה לעשות. עם ישראל מורכב מהביחד הזה של כל החלקים, צדיקים, רשעים, צדיקים יותר, רשעים יותר, זה פסיפס מחבר את כולם. אתה לא יכול להרכיב את העם, או מה שנקרא, לבחור לך שהעם ישראל יהיו רק הצדיקים. אלה לא חלק מהעם. מה זה לא חלק מהעם? מה, מי שלא שומר שבת הוא לא חלק מהעם? מה, מי שמתנגד ליהדות הוא לא יהודי? הוא לא חלק מעם ישראל? הוא חלק, אין מה לעשות. הוא לא נוהג כשורה, הוא לא בסדר, הוא הולך בדרך עקומה, אבל הוא חלק מהעם. אין מה לעשות. הוא חלק מעם ישראל. אתה לא יכול להחליט שהוא לא. צריך לחבר אותו. איך לחבר אותו? ללמוד ממנו את הדברים הטובים. כלומר, לקחת את הדברים הרעים שבו וללמוד מזה. בדיוק כמו התותח הזה, שהוא מפיץ ריח, אבל הוא מפיץ ריח רע. כשאתה מערבב אותו, הוא מפיץ ריח טוב. איך? אדם רואה נגיד אנשים עשי פנים, חוצפנים, יש כאלה, מופקרים, צועקים, קרלים, אדם רע, תלמד ממנו. מה ללמוד ממנו?
תראה, הוא מתחצף, הוא מרגיש את עצמו, הוא לא סופר אף אחד, לא רואה בעיניים מה שנקרא. מזלזל, לא עושה חשבון לאף אחד. ראית? תלמד. מה ללמוד? מה ללמוד? תלמד בשוטף שולחן ערוך. שאתה לא תעשה חשבון לאף אחד שנוהג על המצוות שאתה מקיים. אל יבוש מפני המלעיגים. ראית איך הוא מזלזל בסתם ובשטויות? ראית איך הוא מצפצף על כל מיני כאלה? על סתם, על חינם. זה מהחוצפה שלו, זה מהעזות שלו. אתה תלמד להיות כזה בדברים של קדושה. איפה אתה הולך? לשיעור. מה השיעורים? כל הזמן אתה לומד? כן, לא עושה חשבון. מה, אתה שומר שבת? כן, שומר שבת, לא מתבייש. למה אתה לא אוכל כזה וכזה? לא, זה לא מהדרין, לא נוגע. אל תתבייש, תגיד. תעמוד על זה. או למשל דוגמה, אדם רואה, יש כל מיני כאלה, רצים לעבירות. זה רשעות כזאת. מילא תעשה עבירה ככה, אומרים. הוא רץ לזה, גם קונה כרטיס. הוא גם קונה כרטיס, שלם כסף. לך אתה תלמד. תראה איך הוא מחכה לשטויות שלו. תרוץ אתה לתפילה. תרוץ ככה לשיעור. תבוא לפני כולם, תשב, תתכונן. מה יש? ראית איך הוא הולך שם על איזה הופעה, על איזה... לא רק הופעה, יש גם הופעת חימום. מה החימום? לא, שיבוא מישהו עוד לפני. להכניס אותך לאווירה. נו מה? אז למה אתה לא תכנס לאווירה לפני השיעור? לפני התפילה? תקדש את עצמך, תתכונן. זה לא פשוט הדברים. או אתה רואה נגיד אנשים פורקים עול, לא צפצפים, לא שום דבר, שום עול אין עליהם. חושבים הכל הפקרות. תלמד. הוא פורק אותו. אני מתנהג ככה, אבל בדיוק הפוך. אני מקבל על עצמי עוד מלכות שמיים, לדעת שאני עבד של מלך מלכי המלכים. אבל כל זה, כשאתה מצרף את החלבנה יחד. אבל איש אשר יעשה כמוה להריח בה ונחרט מעמיו. אם אתה לוקח את המידות הרעות האלה, להריח לבית שלך, אליך, לא לקדושה. כל המעלה של החלבנה, כמו שהסברנו, זה כמו התותח שמעיף את הפגז. זה כשאתה לוקח אותה לבית המקדש, כשאתה עושה בקדושה, כשאתה עושה במצווה. אבל אם אתה עושה את זה בשביל להריח לעניינים הפרטיים שלך, זה נחרט מעמיו. זה הכי חמור. למה זה? זה העניין שאמרנו לדבר. איך התחיל את התהילים? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. אתה לא נדבק איתם. מושב לצים, לא ישב. אתה לא מתחבר איתם, שום דבר. חכמה אומרת, אם הלכת, סופך לשבת. אם ישבת, סופך לעמוד. אתה תישאר שם. אתה תתקע איתם ביחד. למה זה? כי אתה לוקח את הרשעים, לא בשביל ללמוד מהם מה להיות טוב. אתה הולך ואתה נדבק אליהם, זה נקרא להריח בה. אם אתה עושה את זה בשביל האינטרסים הפרטיים שלך, זה חמור מאוד. לכן אדם צריך מאוד להיזהר, לדעת להתבדל מחברה רעה. לא ללמוד מהם, לא להשתתף איתם, לא להתחבר איתם, לא לנסות להיות, לא, אני גם חלק. לא, אתה לא חלק, אתה משהו אחר. אתה יודע את הערך שלך ואת המעלה שלך. בואו נתקדם הלאה. פרק ל"ב, פסוק א'. כבר אנחנו מגיעים ללב של הפרשה. והעם כי בשש משה לרדת מן ההר ויקל. בושש. משה לרדת מן ההר ויקל העם אל אהרון ויאמר אליו, קום, עשה לנו אלוקים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלינו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. כן. מה היה? וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. רואים, משה רבנו מתאחר, אמר להם יחזור אחרי 40 יום, לא חוזר, יאללה, רצים לעמוד, מה יש? הוא, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. זה אלוהים אחרים, זה לא קודש, זה חול. אנחנו רוצים פסל, יאללה, קדימה, מהר, נו, תעשה עגל. והוא אומר, תביאו זהב, זורקים לאש, ויצא עגל. הרבה מהמפרשים התחבטו מאוד.
השאלה, איך קורה דבר כזה? עם ישראל, אחרי מתן תורה, כבר חוטאים בעגל. כל כך מהר, חכה, לפחות יעבור איזה זמן. כבר. הכלי יקר לפני שמסביר את הפרשה הזאת, מקדים את ההקדמה הזאת ואומר שהמפרשים התחבטו בשאלה, ואומר וכל אחד הוציא את עם ישראל לא טוב מבחינה כזאת, ואחד הוציא אותם לא טוב מבחינה כזאת. אומר, אני לא רואה את כל השאלות, ואני לא רואה את כל הקושיות, אני רוצה להוציא את עם ישראל צדיקים. עשו עגל, איך תוציא אותם צדיקים? אומר, אני רוצה אותם צדיקים. איך? מילה. וירא העם, כי בושש משה. העם! זה עם. עם ישראל, מה זה עם? אומר כל מקום בתורה שכתוב העם, זה ערב רב. זה לא היהודים המקוריים, זה הערב רב שהצטרפו עליהם ביציאת מצרים. וירא העם, כמו שכתוב, ויהי העם כמתעוננים. מי התעוננו? העם. מי זה העם? הערב רב. ולמה הם פה, אלה שרצו פה מהר לעשות עגל, מה מפריע? זה דבר מעניין. ומתי שיצאו עם ישראל ממצרים, מי יצא? את מי הקדוש ברוך הוא רצה להוציא? את היהודים. וגם ביהודים לא כולם יצאו. אתם יודעים שלא כולם יצאו. החמושים יצאו, עלו בני ישראל למצרים, בארץ מצרים. 50 עלו. ואיפה עוד בחמישיות? נקברו במצרים, מכת חושך, בעיה גדולה. 80% מהעם נשארו במצרים קבורים. כל העם שיצא ממצרים 600,000 זה רק 20%. 20%, זה הכל. מה היום? בגאולה, אני יודע שכל מי שנפטר במדבר יעלה. נכון. מי שנפטר במצרים לא יעלה? לא כתוב. יכול להיות שקט? לא כתוב. הכל פנים, ה-20% האלה רצה הקדוש ברוך הוא להוציא אותם ממצרים. אבל כשרואים את המעמד של עם ישראל, שהם פתאום מלכים בני מלכים, יוצאים מה זה ביד חזקה, בזרוע נטויה, במורה גדול, באותות, במופתים, כמו שקוראים בהגדה של פסח, או בעיקר עם הרבה כסף. עם המון כסף. יש הרבה שרוצים להצטרף. פתאום רוצה להיות יהודי. מה יש? תראה, מה זה להיות יהודי? זה כבוד. קודם להיות יהודי זה היה ביזיון, היו עבדים ועבדו קשה, פתאום יש להם כבוד, יוצאים, ביד רמה, שבטים, ראובן, שמעון, לוי, כל שבט שלו נשיא, כל שבט שלו מפקד, זה דבר, תשמע, זה מרשים מאוד. מי זאת עולה מן המדבר? אומרים רבותינו, עלייתה מן המדבר, באיזה עליונות שיצאו, הרבה רצו להצטרף. הקדוש ברוך הוא לא רצה אותם, לא ניצח אותם, לא ניצח את היהודים שלי, לא צריך את כל אלה. אבל משה רבנו אומר, לא שעולם, כבוד בשבילנו, תראה, כל אלה שהיו מעבידים בנו, והיו רודים, עכשיו רוצים להתגייר, רוצים להצטרף ולחבר אותם, קרב אותם עד כנפי השכינה, נגדיל את הקהילה, נביא עוד אנשים, למה לא? היום כל בית כנסת, רוצה שיהיו עוד אנשים, רוצה להתרחב, רוצה שיהיו עוד ספסלים, שיהיו עוד מתפללים, כל מקום זה ככה. כל חברה, להבדיל. רוצה שיהיה עוד מחירות, נעסיק עוד עובדים, נייצא לחו"ל, אני יודע מה, נפתח עוד שווקים, ככה זה הולך. אנשים לא רוצים להישאר באותו מקום. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא לא צריך. הוא אומר, חבל. נביא. הוא אומר, אני לא אומר לך, אתה רוצה להביא אותם? באו. עכשיו, הערב רב האלה אומר הכלי יקר הוא חשבון מעניין. הוא לא טיפשי. הם ידעו שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותם. למה הם נשארו? בזכות מי? בזכות משה. נו, עכשיו משה נעלם. עלה להר סיני ולא יורד. אולי הוא מת. רגע, אם הוא מת, מי יגן עלינו? ואנחנו היינו עד עכשיו תחת חסותו של מי? של משה. בזכות מה היינו כאן? עם כולם. בזכות משה. אם עכשיו משה איננו, זה ההזדמנות של הקדוש ברוך הוא להעיף אותנו החוצה. וירא העם. מי זה העם? הערב רב, כמו שיש משה לרדת. מהר, תביא עגל. לא, עזוב, לא אהרון, לא חור, לא אף אחד. רק עגל זהב. למה? זה פסל כזה, זה אלוה כזה שאנחנו מייצרים. זה אלוה כזה שאנחנו עושים. אם אנחנו עושים אותו,
אנחנו גם נכתיב לו מי יישאר פה ומי יעוף מפה. אנחנו לא נעוף, אנחנו חלק מהעניין. ככה נשאר יחד עם עם ישראל. כך אומר הכלי הקל. זה החשבון שהם עשו. לכן מתי שהקדוש ברוך הוא אמר למשה לך רד. למה לך רד? כי שיחת עמך שאל את ארץ מצרים. העם שלך. מי זה העם שלך? הערב רב. אמרתי לך ללמד אותם. ראית מה אני אומר? הנה עכשיו רד. תראה מה עשו העם שלך. מה אומר לו משה? למה השם יחרה אפך בעמך אשר העלית מארץ מצרים? בסדר, אתה כועס על האנשים שלי, 100%. אבל למה אתה רוצה להעניש את העם שלך? מה אמר הקדוש ברוך הוא? אני מחסל את כולם. למה השם יחרה אפך בעמך אשר העלית מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה? אתה כועס על האנשים שלי? למה? אבל למה אתה רוצה את האנשים שלך להרוג? הם האלה לא עשו כלום. זה היה ויכוח ביניהם. זה אומר, זה העם שלך. וזה אומר, בסדר, אבל מה עם העם שלך? למה אותם להרוג? נפלא מאוד. לפי זה, העם הזה שעשו את כל העניין של העגל, זה בכלל היו ערב רב. נו, כלי יקר צודק, הוא לא השאיר את עם ישראל צדיקים. הם 100%. כל אלה שעשו את העגל, זה בכלל ערב רב, עם ישראל צדיקים. למה לשמור את הלוחות בגלל? בבקשה? למה לשמור את הלוחות? אז זה הסברנו היום בסדה שלישית, למה לשמור את הלוחות. הסברנו את זה בהרחבה, בגלל הריקודים. הבנתי. ולמה גם יהושע נענש? בגלל יהושע לא נענש. אבל אמרת שבשיעור, שאם לא, כאילו, הם היו צריכים ללכות לנצח. כן. אבל יהושע... זה בגלל הלוחות, לא יהושע. אחרי שנשברו הלוחות הראשונים, כתוב שהמכתב אלוקים הוא חרוט על הלוחות. לא יש את הגמרא, אל תקריא חרוט, אלא חירות. ממי חירות? חירות משבע מלכויות. חירות גם אם הלך המוות. כלומר, אם היה הלוחות הראשונות נשארים, אז היה גם חירות אם הלך המוות. לא היה בתקנות, אין מצבות. כל אלה שעובדים בשיש, אין להם תעסוקה, יעשו שיש למטבח. זהו, זה מה שיש להם לעשות. מצבות אין. למה? אין מוות. אין מוות. אחרי שמשה שבר את הלוחות, חזר עוד פעם העניין. אבל זה כבר קשור לסוד אדם הראשון, שלפני החטא, וזו אמת הנחש שאחרי החטא, וכתוב שבהר סיני פסקה זו אמתן, ולכן חירות עם מלאך המוות, שחזרו ושברו את הלוחות, אז כולנו הפסדנו. לכן כתוב, ויהי כאשר קרב אל המחנה, ויהי לשון צער. איזה צער? זה הצער, תראה עד היום צער. למה? ויהי, אין ויהי אלא לשון צער. אבל... מהסעודה השלישית שלא היינו פה, כן. מה אפשר להשיג? מה שדיברנו שם, שהלוחות שבר אותם משה רבנו רק בגלל דבר אחד. מה? ריקודים. וירא את העגל ומחולות. אבל זה שוב היו הערב רב אולי. רגע, רוקדים על יד העגל. הערב רב יזמו את העגל. הם יזמו את זה. אבל הרוקדים, השמחים, מי אלה שעושים שם החינגה? זה כבר כולם שמחים. כולם רוקדים. אז לא כולם, תכף נראה, נדבר על זה בדיוק בקטע הבא. אבל ברגע שיש שמחה על העבירה, העבירה יש לה ערך פיקה. אבל לעניין שלנו, האדם אסור לו לערבב אינטרסים אישיים בתוך עבודת השם שלו. וזה חמור. לכן כאן, שהם עושים חשבון אישי, אם משה נעלם, מה יהיה איתנו? אז אנחנו כבר יזרקו אותנו. האינטרס שלך אישי. כשאדם מערבב אינטרס שלו אישי, בתוך עבודת השם, הכל נפסד. לכן אדם אסור לו חשוב להתפלל, כדי שיראו כמה הוא מתפלל, כמה הוא צדיק. אסור לו לתרום, כדי שיגידו, וואי, היית איזה נדיב. או ללמוד, כדי שיגידו, תראה איזה חכם, תראה כמה הוא למד. לא, תעשה לשם שמיים. אל תעשה לו לשמה. זה מה שאמר התנא במשנה. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. לא על מנת לקבל פרס. אלא היוו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. בלי אינטרס. יש שכר, אבל אתה לא עושה בשביל השכר. אתה עושה לשם שמיים. בואו נראה פסוק אחרון, גם בעניין הזה. לפה תקבלו תשובה מה שאלתם עכשיו.
פרק ל"ב, פסוק כ', מי יקרא? יניב, בבקשה. כן. ויקח את העגל אשר עשו וישרוף באש ויטחן עד אשר דק ויזרע על פני המים וישק את בני ישראל. מה היה פה? ואחרי שמשה רואה את העגל, ככה אתם עושים? לקח את העגל, שבר אותו, ריסק אותו, טחן אותו, עגל זהב, טחן אותו, עשה ממנו אבק, כלום, שיר ממנו כמו קמח, ופיזר את האפר שלו, את החתיכות הקטנות האלה על המים, ולקח את המים האלה, נתן להם לשתות. תשתו! ומי שתה מהמים האלה והיה עובד את העגל, מת. ממש כתוב דבר חמור. השקע אותם כסוטות, כמו אישה סוטה שמשקים אותם מהמים שנותנים לשם בבית המקדש, ואם היא טמאה, היא מתה במקום, אותו דבר עשה להם. ככה, שנקרא, תפס אותם בכוח. אומר הרב הקדוש, חסר לו למשה רבנו דרכים אחרות להעניש. תעשה, שבתורה יש סקילה, יש שריפה, יש ארד, יש חנק, מה זה? תשתה את המים, תשתה, לא רוצה לשום, תשתה! זה גם ביזוי. אתה שופר את זה על המים, קח, תשתה מיד נראה אותך. ואתה גם תשתה, וגם את בואי לפה, ואתה תשתה. מה זה דבר הזה? טוב, על פניו זה עניין חינוכי, כאילו, להראות כמה הוא, כאילו, מקפיד וכועס, שעשו כאלה דברים, שהעונש בא בצורה כזאת, כאילו, חזקה. אבל הוא גם הרג 3,000 איש יחד עם שבט לוי. נכון, זכות בזה. אומר אור החיים הקדוש, חסרות עוד דרכים, הנה גם אחרי זה באו, שימו איך כתוב שם, איש חרבו על ירחו, כלומר, הרגו אותם בחרב, אז מה זה הדבר הזה של המים? אומר אור החיים הקדוש, זה מה שאומר הפסוק, תייסרך רעתך, איך אומר הנביא? תייסרך רעתך. מה בראש תייסרך רעתך, כנראה? הרעה שאדם עושה, היא המייסרת אותו. מה הכוונה? אדם עושה עבירה, קבל עונש. מה זה העונש? העונש זה לא, עשית א', קבל מכה. עשית ב', קבל סתירה. עשית ג', קבל הפסד. לא. תייסרך רעתך. כוונה, העבירה שהאדם עושה היא בעצמה זו שמענישה אותו. תייסרך רעתך. תקחו דוגמה פשוטה. אדם לא מבין בחשמל, והוא מתחיל להתעסק, פתאום זה ריבוי. זה עונש? לא. זה תוצאה עונש. זה עונש? הוא לא יודע להתעסק, אז הוא לא עונש, קיבל זרם. זה עונש, זה לא עונש. זה לא עונש. מישהו גם בחשמל מקבל זרם. אדם מכניס את היד אל האש. אוי, קביעה, למה זה מגיע לי? מה, האש נתנה לך עונש? לא. מי שמכניס יד לאש, נכבה. זה לא עונש. אדם נכנס לים, הוא לא יודע לשחות. תובע. מה אומרים לו? מגיע לך, אתה רואה? אתה לא יודע, הים העניש אותך. הים לא העניש אותך. הים, תובעים בו. זה המציאות. זה לא עונש. אותו דבר עובר. העבירה בעצמה, שאדם עושה, היא העונש שלו. כאן דוגמה פשוטה. יש הרבה התמכרויות שהאדם מתמכר אליהן. וההתמכרות בעצמה לדבר הרע הזה, זה בעצמו העונש שלך. זה העונש שלך, זה שאתה מתמכר ולא יכול לצאת מזה. קחו מהדוגמה הכי פשוטה לדוגמה הכי קשה. אדם מתמכר לסיגריות, לא יכול בלי. אתם יודעים מה העונש שלו? זה לא הסרטן שיחטוף אחר כך. לא, זה הסיגריה בעצמה שלא מסוגל בלי. זה העונש הכי בעייתי שלו, שהוא לא יכול בלי זה, הוא חייב את זה. אבל אין דבר כזה התמכרות בסיגריה. אין דבר כזה התמכרות בסיגריה? או, לך תספר את זה לכמה מיליונים אנשים בעולם. אני הייתי מאשר כל כך מקבל. כן, כן. נפסיק לשבת. הפסקת? או, זה נקרא, לא התמכרות. זה נקרא, יכול להפסיק לשיר. יפה, הכל אפשר. כל עוד שאדם חי, יכול הכל לעשות. אבל זה שאדם מתרגל לרע, ההרגל, הוא חושב, מה, זה כיף לי, אני ראיתי הרבה אנשים שלא כמוך, אתה הפסקת, כל הכבוד. אבל יש הרבה אנשים שאומרים, שמע, זה הרע שלי, כשאני ארצה ברגע אני מפסיק, בוא נראה אותך.
אין כלום, הוא כבר מכור, הוא חי באשליה שהוא מעשן ככה פעם כשהוא ירצה הוא יפסיק ברגע. בוא נראה אותך. שחסר לו את זה הוא מתחיל להשתגע. וקח את זה עד ההתמכרויות הכי קשות, שהיום אנשים מכורים לכל מיני, אם זה סלולרי, אם זה המחשבים שדיברנו קודם, הוא מכור, הוא לא יכול לצאת מזה. לא מסוגל. אתה יכול להופיע באנשים ברחוב, זה אתה יכול להשתגע. אדם הולך ברחוב, הוא הולך על המדרכה, כיוון הכביש, האף שלו בתוך המסך, הוא יורד לכביש, הוא אפילו לא שם, הוא לא אדם, הוא לא טיפש, הוא לא ילד, אדם בוגר, הוא לא שם לב, הוא באמת לא שם לב, הראש לא, הולך רגע, אני לא אומר להגיד, הולך רגע, הוא מכור לעוד כמה אותיות, כי הוא חייב להגיד להוא שכתב ככה, ואם אתה תסתכל ומה הוא כתב, שטויות במיץ עגבניות. אכלתי ככה, שתיתי ככה, עלה לי ככה, מכרתי ככה. לא איזה הודעה דרמטית שכל האומה צריכה לדעת. סתם שטויות באבנים. אבל הוא מכור. זה בעיה כמה. מה העונש שלו? זה עצמו העונש. לא צריך לקבל איזה מכה, לא, זה עצמו שאתה לא יכול לצאת מזה, זה העונש הכי גדול שלך. לכן, עובדי העגל, מה הרג אותם? העגל בעצמו. העגל עצמו, זה מה שהורג אותך. זה אתה צריך לדעת. שהעבירה שאתה עושה היא זו המתנקמת בך. וזה גם רמוז בי"ג מידות של רחמים שקראנו גם השבת. נושא עוון ופשע. כותב הרב תומר דורון, רבי משה קורדובירו. מה זה נושא עוון? הקדוש ברוך הוא מרחם עליך ונושא, מרים את העוון. מה הוא מרים? את העוון שלך. כי העוון שעשית ברא המלאך, והמלאך הזה צריך להתפרנס, ומן הדין היה שהוא יתפרנס ממי שעשה אותו. המלאך הזה עולה למעלה, ריבונו של עולם, אני צריך לחיות, ממה אני אחיה? אבל מאיפה באת? אני אצא אותך, אבל פלוני אלמוני. זה חלק. אתה הבן שלו,